מחמם בקוד במזימה. איפה תוצ'ינרו? איפה רואים? כל מי שמתחרה לבוא לפה. איפה דודי? דותן ועומר לוקחים לדאבל דייט את הצמד הנשים היפות, משיח ואופן. אבל הם רוצים לראות את משיח. אופן. ברית, ברית, אומר? שמנה,
משיח מגלה שדותן סוטה מין. היום גיליתי שדותן סוטה מין. נכנסתי לתוך הבית, פתאום מה אני רואה? אני רוצה לסור את עצמך. גיליתי שבויאנצ'ו ונטע בסוף התחתנו. מצאת בידיים. כל אחד פה מבחינתי תקיזו דם, אני מוצא אתכם מקיים בסוף הבוחן סוגל. אין מצב, אני מתקשרת לקטמר, אני אומרת לו, קטמר יקר.